קל של Tips World Exchange, אם צפית בסרטון, אתה אדם בר מזל מבורך על ידי אלוהים. לקרן מטבעות ההונאה אין פרטי התקשרות ואינה חושפת מידע אישי. כל המידע שלי ציבורי בכל SNS ויוטיוב. הרשמו לערוץ היוטיוב טיפס, אתה בר מזל, אם נרשמתם ולא ביטלתם, התשואה הצפויה מהקרן בדצמבר 2025 לציון השקת Tips Exchange היא 1.000% המטרה היא מטבע דיעה. מטבע זה מקושר למטבע הטיפים של Tips World Exchange עצמו, זוהי אסטרטגיית מותג לספק מטבע דיעה במחיר הנמוך ביותר לציון השקת Tips World Exchange. זוהי אסטרטגיה שיווקית לקידום טיפים World Exchange על ידי חיזוי תשואה של לפחות 1.000% טיפים Xchage תתרחב מאוד כמו בייננס. עמלות המסחר בטיפס tips World Exchange הן הערך העתידי של TIPSCOIN. קנה כמה שיותר דייצין, העושר שלך יגדל פי 10. מהן החדשות האחרונות בביטקוין היום? הרשמו לערוץ היוטיוב שלי. אני חולק את חדשות הביטקוין של אלוהים ואת המסר של אלוהים לעשות עוד חשיר בכל העולם בכל יום. אם תשקיעו בביטקוין, מצב שוק הביטקוין שלי יהיה בדיוק נכון. היום זה שוק השברים של ביטקוין. ניתוח הביטקוין של היום ל-16. התחזית שלי שזה יעלה מ-61,000 דולרים ל-6,399 דולרים אתמול, מעולם לא הייתה שגויה. כעת הוא מעל 6,4,000 דולר. זה שוק השברים. חכה דקה, אם אתה מנוי, אתה תהיה עשיר. עכשיו תעשה מה שאני אומר. זהו המסר של אלוהים אליך מהאלוהים שאתה מאמין בו. אני שומע את קולו של אלוהים מהשמיים ומפיץ את המסר הזה לכל העולם. אם תרשמו ותקשיבו לי, תתעשרו בלי לדאוג לכסף. אני קוריאני, שמי הקוריאני הוא צ'ה גואן סונג. האם אתה מאמין באלוהים? בין אם אתם מאמינים באלוהים, בישו, באללה, בודהה או בסקיאמוני, עמוני, המכנה המשותף של כל האלים בעולם הוא אהבה. אני מומחה פיננסי, פגשתי את בודהה, ישו ואלוהים בחלומות שלי במשך עשרים השנים האחרונות. אני מאכיל מאות אנשים רעבים בחינם בכל יום באמצעות גילויים משמיים ואלוהים. הסיפורים שראיתי בחלומותיי והסיפורים על ארוחות חינם הוצגו בסדרה בכ-300 רומנים בסרטוני יוטיוב שלי. הוטבלתי בוותיקן ברומא בחלומי ושמעתי קולות רבים משמיים. שמעתי את קולו של אלוהים בשמיים יותר מ-20 פעמים וראיתי מטבעות בשווי 100 מיליון וון במטבע עולמי. ראיתי את בודהה וסקיימוני בגן עדן לפני 20 שנה והתחלתי לחלום על אלוהים לפני 15 שנה. כריתי קיי די אקוין בחינם עבור קוריאנים לפני עשר שנים ובהמשך השקעתי את העושר האישי שלי כדי ליצור פלטפורמת טיפים לאנשים ברחבי העולם שמורעבים וישנים ברחובות בלי אפילו דולר אחד ליום. קיי די אקוין בחינם על ידי קוריאני מוזג מאוחר יותר עם טיפסקוין ומותג מחדש כמותג עולמי ונרשם כטיפסקוין. אנשים ברחבי העולם קוראים טיפקוין בחינם. עם זאת, זהו מטבע יקר ערך שקורנים קוראים תמורת 100 דולר בחודש. ברוכים הבאים ל-TiPSWEB3.com. פלטפורמת טיפס היא פלטפורמת ווב שלוש עולמית. בורסת KDEhoin היא DIGI לאחר הרישום, הוא זינק ב-1.200% מ-0 דולרים וסנט ל-80 דולרים וכרגע הוא במחיר הנמוך ביותר שלו, 0.0001 דולר. מה אם זה יפרוץ את המחיר הגבוה ביותר בניתוח טכני, מ-100 דולרים ל-20 מיליון דולרים אתה גיבור נס. חולם על נס. מטבע פלטפורמת טיפס קיי דיה כבר שוחזר על ידי רכישת 99% מהמחזור מהקרן. נפח המסחר שלו התאושש הוא רק אחוז מנפח המסחר הכולל. הקרן רכשה את כל 99% מהמחזור ונותנת לך הזדמנות להתעשר. 0.0001 דולר הוא המחיר הנמוך ביותר שכבר לא יכול לרדת. לחץ עכשיו כדי לצפות בסרטון בפירוט ולראות אם הוא אמיתי. זה אמיתי. פלטפורמת טיפס נותנת לך הזדמנות להתעשר. מצא בורסה בחול קנה מטבע KDIA במחיר הנמוך ביותר בבורסת DIGI אתה תתעשר. נוצרנו כדי לבנות רשת חברתית SNS עולמית כדי לעזור לכל האנשים העניים בדרום-מזרח אסיה שגוועים ברעב ואינם יכולים להרשות לעצמם לאכול אפילו דולר ליום. אם אתה באמת רוצה להתעשר, זכור את הסיפור שלי. ראשית, חישבו על מטבע KDA עם מחזור של אחוז בלבד במחיר הנמוך ביותר וחלום על העתיד. לאחר מכן, קרא את מטבע הטיפ השני שניתן לכרות בחינם על פלטפורמת הטיפ. המטבע שיכול להרוויח יותר ממטבע KDIA הוא מטבע הטיפ העולמי של הפלטפורמה. ניתן לכרות מטבעות טיפ רק פעם ביום. אני אגיד לך איך להחזיק הרבה מטבעות טיפ. מטבע KDIA הוא המחיר הנמוך ביותר. אתה יכול להחזיק הרבה מטבעות טיפ על ידי רכישת כמות במחיר נמוך מאוד והחלפתה במטבעות טיפ. פלטפורמת טיפס נוצרה כדי לבנות רשת חברתית SNS גלובלית כדי לעזור לכל האנשים העניים בדרום מזרח אסיה שגוועים ברעב ואינם יכולים להרשות לעצמם לאכול אפילו דולר ליום. לאחר בועת ה כל אתרי הפורטלים בכל מדינה, כולל גוגל, השיגו צמיחה אדירה, אך הם ניצלו כסף רק על ידי שימוש במשתתפים רבים שעזרו לפלטפורמה לצמוח, ולא חלקו רווחים משתתפים רבים שתרמו לצמיחת הפלטפורמה. עשרות שנים לאחר מכן, הלחץ על העתיקה החברתית של חברות הפלטפורמה הללו גדל ברחבי העולם, והעסק החדש שנולד כאן הוא פלטפורמת Web 3. TIPWSWEB3.com שואפת לעתיקה ארגונית שצומחת עם כל המשתתפים ברחבי העולם שעזרו לחברה לצמוח, ובאופן טבעי מחלק חלק מכל הרווחים שנוצרו ככל שהחברה גדלה למשתתפים שונים. השווי העתידי של 200 מיליון מנויי טוויטר, שנרכש על ידי אילון מאסק, הוא 2,500 דולר למניעה. שלי TIPSCOIN מדי שבוע בפלטפורמת טיפס. אם טיפס מתרחב כמו טוויטר, אתה תהפוך לבעלים של 2,500 דולר בכל יום. אם טיפס מתרחב כמו טווי, הכנסות מפרסום נוצרות בכל יום, וזה הרווח שלך. עם המהפכה הטכנולוגית, כל אחד בעולם יכול כעת להדפיס מטבע על פלטפורמה אחת ללא קשר למדינה. האם אתה מאמין באלוהים? העולם שנוצר על ידי האל שאתה מאמין בו הגיע. פלטפורמת טיפס היא העולם שהאלוהים בו אתה מאמין רוצה ליצור. פילוסופיית הניהול של TipsWeb 3.com היא ליצור עולם שבו כל אחד בעולם יכול לברוח מהכאב שנגרם מכסף. להתעשר ולחיות חיים מאושרים, הנפק מטבעות אחת טיפים עם תמונות כל יום לטלפון שלך ושמור אותם כנכסים, והתכונן לעתיד עם מטבעות טיפס. כמה ביטקוין יש לך? אם אין לך ביטקוין, הנפק מטבע משלך עכשיו, טיפסווב 3.com. אנחנו פלטפורמה שנוצרה כדי ליצור עולם שבו כל האנשים העניים בדרום מזרח אסיה, אפריקה ומקומות אחרים ברחבי העולם שאינם יכולים להרשות לעצמם שלוש ארוחות ביום יכולים לחיות באושר. האדם שיצר טיפסווב 3.com הוא קוריאני בשם צ'אגוון סיונג. הוא יצר טיפסווב 3.com באמצעות הכספים האישיים שלו וברא את העולם שאלוהים רוצה ברחבי העולם. העולם שאלוהים רוצה ברחבי העולם הוא אהבה. אהבה יכולה לשנות את העולם. זה גם העולם שאנשים שמאמינים באמת באלוהים רוצים. צ'ה גואן סונג הוא אדם עם לב יפה. הוא יצר את הדרך היחידה להימלט מכבלי העוני. הוא נותן תקווה למי שלא יכול לתמוך אפילו בנשיא או מלך המדינה, לאלה שלא יכולים לאכול בלי אחד דולר ליום, ולאלה שגרים באוהלים ברחובות כי אין להם בית. טיפסווב 3.com מכיל כללים הוגנים וצודקים לכל אחד בעולם. היא מספקת הזדמנויות שוות לעשירים וגם לעניים. עכשיו אתה יכול להתעשר בעולם הבלוקציין. טיפסווב 3.com בעתיד, בדומה לטוויטרקס, אינסטגרם, טלגרם ופייסבוק. ערך החברה יעלה עם האהבה והתמיכה של כולם בעולם, וככל שיהיו יותר חברים, כך ערך החברה יעלה. לאחר מכן, תוכל גם לייצר הכנסות מפרסום כמותם. התכוננו לעולם חדש, tipsweb 3.com, הדפס כסף באמצעות הטלפון שלך. תהפוך את זה לשלך. עולם ה-Web 3 הוא פלטפורמה שבה משתמשים רבים משתמשים בפלטפורמה כדי להעלות את ערך החברה ולחלוק את הרווחים עם המשתמשים ולא הבעלים שיצרו את החברה. להתעשר